ועכשיו, קולות מהדרום, עם יהודה אלוש. בוקר טוב יהודה. בוקר טוב תמי, התגעגעתי, המון זמן לא דיברנו. נכון, המון זמן לא דיברנו, וגם אנחנו מאוד התגעגענו, ואני שמחה שאנחנו מדברים הבוקר. אלה ימים קשים, ברשותך אני רוצה לפתוח הדברים של האלוף לוין מאתמול, כאשר הוא נשאל על ההחלטה של שר החינוך ושר הביטחון בשאלת שוברים שתיקה, והגדיר נכון האלוף לוין, כאשר ראה בזאת פחדנות או טיפשות או נורמות של משטרים אפלים. אז מה אתה מהתורה? פחדנות, טיפשות או נורמות של משטרים אפלים לעצור על שוברים שתיקה? אני אגיד לך, אני בוחרת בתשובה ד', כל התשובות נכונות. כל התשובות נכונות. למרבה הצער, אני חושבת שיש פה, כן, יש פה פחד מאוד גדול ממה שהתגלה, ובעיקר מן העובדה שטענות של ארגוני זכויות אדם מעצבנות ככל שיהיו לפעמים, מחייבות את המערכת להתאמת עם ההוראות שהמערכת נותנת ועם ההשפעות של מציאות כמו כיבוש לאורך זמן. מדובר פה גם בטיפשות מהסיבה הפשוטה שחושבים שאם אנחנו, אתה יודע, אם לא נסתכל אז זה ייעלם. זה לא ייעלם, זה רק הולך ומחמיר, ויותר גרוע, זה גם חודר פנימה ומחלחל לתוך החברה הישראלית. וזו, כן. התשובה צריכה להיות כל הקמפיין הזה של הימין, פחדנות, טיפשות ונורמות של משטרים אפלים. אתה יודע מה הבעיה? שהם לא מתרגשים מזה, ממש לא אכפת להם להיות משטר אפל. לא נראה לי שזה ממש מטריד אותם. אבל יש מאבק על התודעה ועל ההסברה האזרחית. יש אנשים ממש מבולבלים, שבעד הסדר מדיני, בעד להפסיק את הלחימה, אבל כל האינפורמציות האלה מבלבלות אותם. וכבר אני רואה ברשת גם את האלוף לוין הופכים למעין בוגד. ברור, מה? כל מי שיוצא נגד הוא בוגד, ברור. השיטה הכי קלה, במקום להתמודד עם מה שאתה אומר, זה אם אתה תבוא אליי בטענות, אז במקום שאני אתמודד עם הטענות שאתה מעביר, שאתה מטיח בפניי, אז אני במקום זה אגיד, יהודה, מי בכלל רוצה לדבר עם יהודה? מה אתם מדברים? יהודה הוא לא משלנו. זה השיטה הכי טובה. אבל בוא נראה אותם מתמודדים באמת עם הטענות, ותשמע, הטענה שמעלה גם לוין, שהוא לא בדיוק שמאלן קיצוני, זה שלכיבוש יש מחיר. והחייל הכי מאותר בצה"ל, הכי נועז, הכי קרבי שיש, וגם את המיתוסים האלה הם הופכים לבוגדים לא יודע לאן נגיע עם זה, כנראה שעוד ידובר הרבה... תגיד, אתה חטפת אש בימים האחרונים בתור מי שמדבר במשך שנים ארוכות מאוד על הצורך בסיום הכיבוש, בצדק חברתי, בשינוי נורמות של נגד אפליה, נגד פגיעה, ואתה עשית כמה פעמים גם מתחת קו בין ההתנהלות אל מול הפלסטינים להתנהלות מול קבוצות אוכלוסייה אחרות. אתה חוטף אש בימים האחרונים? לא, כי אני לא איזושהי עמותה, לא איזושהי מסגרת שזוכה לתקציבים ועושה רעש כמו העמותות מימין ומשמאל. תשמעי, שוברים שתיקה, בכל זאת מצליחים לגייס מעל 5 מיליון שקלים, קבוצה מאוד קטנה. כן. לכן היא עושה רעש גדול והיא משפיעה. אנחנו פה ושם בשכונות, אז ככה מתעלמים מאיתנו, לא רואים בנו האויב הגדול. כן. ויש גם כאלה שאומרים זה שיח אשכנזי, אם תרצו לשוברים שתיקה. באמת? זה לא שמעתי. כן, גם הסיפור הזה עולה של שיח בין ציונים, בין אשכנזים, ששניהם מקבלים כספים גדולים ותקציבים די משפיעים, אבל אנחנו לא נראה כזה שיח, למשל בנושא שאלת העוני, או המחדל החינוכי וכו'. כן, אבל מצד שני, למשל על הטענות שהיו לקשת הדמוקרטית המזרחית כנגד הקיבוצים, הנושא הזה זכה להד מאוד מאוד גדול, והקשת זכתה להערכה מאוד גדולה, גם אם לא תמיד להסכמה ותמיכה. לא כמו הסיפורים האלה. כי הם לא היו בוגדים, תשמע, אלה בוגדים, זה בעיה, זה בוגדים, אתה יודע, זה... בדיוק, שאלות קיומיות. אבל מה, ואיפה אתה עומד בסיפור הזה? זאת אומרת, אתה באמת חושב שבכל מקום אפשר להכניס את הסוגיה של מזרחים אשכנזים? זה נראה לך מתאים פה? זה עולה, תשמעי. לא, זה שזה עולה אני מבינה, אבל אני שואלת... עובדתית, תמי, עובדתית. את רואה מעורבות או שותפות או... לוקחים חלק בשאלות האלה, אם מימין ואם משמאל,
את רואה מזרחיים מעיירות הפיתוח, מהשכונות, שהם שותפים בכלל. אז למה לא בעצם? למה לא? למה שלא יהיו? כי אני מסתכלת... לא, אבל בעדויות ששוברים שתיקה, לדעתי אתה תמצא מזרחים ואשכנזים כאחד, ומכל רחבי הארץ, זה פשוט דורש אומץ מאוד גדול לחשוף סיפורים. בעדויות כן, אבל בהובלה ובפרונט, מה שנקרא, לא רואים את זה. אבל כמובן שזה נוגע לכל העדות, כולל הערבים כאילו, אבל לא באים לידי ביטוי, כאילו השיח הוא של איזה קבוצות... אז יש אנשים שאומרים, זה לא מעניין אותי, זה מריבה בין אשכנזים? מה? יש אנשים שיגידו, זה לא מעניין אותם, כי זה מריבה בין אשכנזים? כן, כן, זה נשמע הרבה, ואני מכיר אנשים, כן, זה נשמע... אז בקיצור אני יכולה להתעודד, יש מלא אנשים שכל הסוגיה של הוויכוח בזכויות אדם זה בגידה או לא, זה לא מעניין אותם בגלל שבעיניהם מדובר בדיון לא רלוונטי. כן, זה ויכוחים של אשכנזים ביניהם, ככה מציגים... לא, בסדר גמור, מעניין, זה מעניין לדעת את זה, אוקיי. יש אפילו שמפליגים עד כדי מתווה הגז. אומרים שגם הוויכוח והסיפור על מתווה הגז הוא שיח של אשכנזים. סליחה, פה אני רוצה לזעוק את זעקתו של החבר תשובה, שהוא הרבה דברים, אבל אשכנזי הוא לא. זאת אומרת, הישראלי שהולך לעשות הכי הרבה כסף מכל הסיפור הזה, הוא בכלל מזרחי. ברור, אבל כשסטף ורטהיימר קיבל 45 מיליארד שקלים, או דולרים, על המחירה של המפעל שלו, שכל כולו... מכספי המדינה, ולא שילם מס הכנסה אפילו שקל אחד. הוא שילם? וכנ"ל, מה? בטח הוא שילם, סטף שילם הכל עד השקל האחרון. לא בדיוק, תבדקי טוב את העניין הזה, מצאו איזשהם תרגילים איך לא לשלם. מה אתה אומר? ולהוסיף לזה טבע, ולהוסיף לזה את חיל וכולי. לא היה רע סביב העניין הזה. שמע, זה בעיה, אבל כי אני אגיד לך מה, כי בסוף, אם אנשים אומרים, תשמעו, גם הסיפור הזה של מתווה הגז, זה תמלוגים וכל השאר, זה בכלל שיח של אשכנזים. למה זה בעיה? זה בעיה כי בסוף קופת המדינה שייכת לכולם, לא משנה מה המוצא שלהם. ואם אנחנו מייצרים סיטואציה שגם היא בגלל איזה מין ויכוח פנימי של קבוצה פריבילגית מסוימת, ואנחנו מתעלמים מהוויכוח הזה ומהתוצרים שלו, מי שנפגע בסוף זו קופת המדינה, זאת אומרת כל אחת ואחד מן האזרחים, ולא משנה המוצא שלהם. מסכים איתך ב100%, תמי, אבל אני מספר לך איזה קולות עולים, שגם יגידו לך, שגם אם נניח שכל כספי המיסים מהגז ייכנסו לקופת המדינה, לא בטוח שהם יגיעו לשכונות בעיירות הפיתוח. זה אין לי ספק שאנשים צודקים שהם אומרים את זה, אבל זה צריך להיות המאבק שלנו, ובואו נזכיר שבעיירות הפיתוח ושכונות המצוקה, לא גרים רק מזרחים, גרים שם גם למשל עולים מחבר העמים, וגרים שם עוד הרבה מאוד אנשים שחלק מהם מזרחים, חלק מהם אשכנזים, חלק מהם לא זה ולא זה, וכולם מקופחים בתוך העניין, לא מעניינים אף אחד. אין אפליות בקיפוח. לא, קיפוח הוא קיפוח, זה המקום הכי שוויוני שיש. טוב, אבל שידעו שיש גם קולות כאלה. ואם כבר אנחנו מדברים על מזרחים אשכנזים, רוצים לדבר על סילבה שלום וג'ודי ניר מוזס. כן. אז הנה לנו משפחה אשכנזית מזרחית, שהסיפור שלהם מאוד מאוד מזעזע, ומתברר שהם מטרידים תרתי משמע. אם אני הייתי במקום ג'ודי ניר מוזס כותב פוסט שאנחנו נרדוף את המתלוננות. מדהים. ואני מוכן לשבת עליהם בית סוהר, ואנחנו... נחקור סיפורים, איומים על מתלוננות. כן. אני חושב שאני הייתי נעצר כבר, לא תמיד. טוב, זה בגלל שאתה לא הבעלים של ידיעות אחרונות, חביבי. אתה צריך לדעת, כאילו, אתה יודע, צריך לדעת... ממש להדיח עדים, לאיים עליהם. מזעזע. וזה לא, זאת אומרת, אף אחד לא הוזמן לחקירה, אולי בהמשך, אני לא יודע. וכדאי אולי להגיד שהאשכנזייה למהדרין במשפחה הזאת, היא זאת שנוהגת עכשיו באלימות ציבורית ומתנהגת כמו גועל נפש, פשוט כאילו בהשפעה. ממש איומים, ממש איום, הדחת עדים. טוב, היום שלי יחימוביץ' תהיה בבאר שבע, היא בטח תרחיב על הנושא הזה, היא כותבת פוסט, היא מכירה את סילבה מבאר שבע, שהייתה סטודנטית, כן. אבל בשאלה הזו גם היא לא עושה הנחות, וגם חושבת תשמע, בשאלה הזאת אסור לעשות הנחות. אתה יודע, אחד הדברים המדהימים שמוטרדות, דרך אגב, אלה שהן מוטרדות ונאנסות,
זה לא מעניין את המטרידים והפוגעים מה המוצא שלהם, זה לא מעניין אותם כמה כסף יש להם בבנק. נשים מעצם היותם נשים הם אלה שמוטרדות, ולכן בהקשר הזה, זה צריך להיות מאבק של כולנו, לכולנו, חלק מאיתנו בעצמנו נשים, נגיד אני, אבל לכולנו יש גם בנות, אחיות, נשים, חברות, אמהות וכו'. ובהקשר הזה, אני חייבת להגיד שאני הייתי מצפה לשמוע את סילבן שלום יוצא, ובקולו הוא. לא כל הזמן, אתה יודע, ממחזר את האמירה, מדובר במחזור של טענות וכו'. גם הטענות שהן ממוחזרות, ראוי שתגיב להם באופן ישיר. כן, אני חושב שבימים הקרובים זה יבוא לידי ביטוי. אנשי ליכוד בכירים אומרים שהפור נפל, ועכשיו רק מחכים לסילבן, האם הוא יתפטר רק מהממשלה או מהכנסת בכלל. אז ג'ודי לא תגשים את החלום שלה להחליט את שרה, לא ברשות הממשלה וגם לא במוסד הנשיאות. ואולי זה סוף הפרק בתחום הפוליטי. טוב, לא אבל נורא. אין מה לרחם עליהם, יש להם המון מיליונים בבנק. אתה יודע איך זה, אבל אנשים שיש להם כל כך הרבה, תמיד, כל מה שהם צריכים, זה רק עוד קצת כוח. עוד כיבוד. עוד קצת כיבודים, עוד קצת כסף בבנק, רק בשביל שהם יוכלו להרגיש באמת מאושרים, כי זה באמת, זה כמעט, אבל זה לא שם. אז זהו, מספיק, תפנו מקום לאחרים, כנראה הם אחרי השיא כבר. כן. טוב, יהודה, אתה לא מאמין, אנחנו ממש בסוף, נשארה לנו דקה, אז זה סיום. אז בסוף, רק רציתי להצביע על כך שבאשקלון, ראש עיריית אשקלון החליט לבטל את תאגיד המים. כן, הוא ממש ביטל את תאגיד המים, וזה באמת תשובה לכל ראשי הערים, כמו באר שבע למשל, שאומר, אני רוצה לבטל את תאגיד המים, אבל אני לא יכול, זה מוכתב עליי מהממשלה, זה מונחת עליי מהממשלה. אז איך הוא עשה את זה? הוא העביר החלטה במועצת העירייה. וואלה. כן, שאנחנו לא רוצים את התאגיד הזה, הוא מזיק ומציק לתושבים. אתה זוכר את השם שלו? איך קוראים לו לראש עירייה הזה? שימוני. וואלה, יפה לו, כל הכבוד שימוני. סחטן. הוא ביטל את התאגיד, וזה עוד בסימן לכל מי שנלחמים בתאגידים, הם מקבלים תשובות שאי אפשר, כי זה תחתים של משרד הפנים. הנה, עשו את זה באשקלון. ומחר כמובן משחק העונה, משחק העונה, מכבי תל אביב נגד הפועל באר שבע, על המקום הראשון, שתי הקבוצות שניצבות במקום הראשון. איפה זה יהיה? זה יהיה בבלומפילד, אבל כנראה שהמשחק הזה הולך לקבוע מי תהיה האלופה בשנה הבאה. יאללה באר שבע, יאללה. יאללה באר שבע, מחזיקים את זה עוד לפועל באר שבע. הלכתי למשחק אחרי 40 שנה. וואו. וחששתי לא להיות המנחוס, אתה יודעת, היה תיקו, ובדקה השנייה האחרונה, דקה 95, באר שבע ניצחה, אז אני לא מנחוס. בבקשה. אז אתה יכול לנסוע מחר. כן. יופי, אז שיהיה... וכמובן שהוזמנתי לשימוע של עובד בחברת כיוונים, תמי, על כך שהוא ביקש מגפון להפגנה נגד מתווה הגז. הוא ביקש מגפון והוזמן לשימוע. ובאתי איתו לשימוע, ולא... סליחה, מה קשור זה שהבן אדם ביקש מגפון כדי להשתתף בהפגנה על מתווה הגז? נכון. לזה שהוא עובד בחברת כיוונים? נכון, זה מה ששאלתי שם. אתם, הקיום שלכם הוא שירות קהילתי ולמען הקהילה. ואם כבר יש קהילה באר שבעית שמתארגנת את המגפון להפגנה, במקום לעודד אותה, אתם מזמינים לשימוע, איפה נשמע כדבר הזה? מה יצא בסוף? שהוא יתקדם, יקודם בעבודה. יופי. אז הנה. אז אני ניצבתי כעורך דין, למרות שפוטרתי תשמע. ואמרו לי שאולי אתה יכול לחזור לעבודה בכיוונים. אופה. אמרתי לי ועד עובדים, אני לא חוזר. הם מבינים שאם אתה חוזר זה בתור יושב ראש הוועד. נכון. נו יאללה, אני חושבת שזה רעיון מעולה. לחזור לארגן ולהקים ועד. הגיע הזמן שיהיה גם בחברת כיוונים בבאר שבע הוועד, ונזכיר למי שלא יודע שמדובר בחברת בת של העירייה, שכל המטרה של ההקמה שלה הייתה כדי שלא יצטרכו להתמודד עם העובדים האלה כעובדי עירייה. נכון. אוקיי. מדויק. יהודה אלוש, בהצלחה וכל טוב, שבוע טוב שיהיה. מדברים על הכל, כל השלום